המשק הישראלי לא עוצר לרגע. עסקים צומחים, שווקים משתנים, והצורך בפתרונות פיננסיים מתקדמים מתפתח יחד איתם. לאורך השנים, הפניקס גמא ידעה לזהות את השינויים האלה בזמן, להבין את הצרכים של השוק ולפתח פתרונות שיאפשרו לעסקים לגדול ולצמוח. הפניקס גמא היא זרוע האשראי של קבוצת הפניקס ומהווה בית אשראי לעסקים, ליזמי נדל"ן ולפרטיים. היתרון שלנו הוא השילוב בין גב פיננסי חזק, דירוג אשראי גבוה ויוצא דופן, היכרות עמוקה עם השוק ומערכת יחסים עם עשרות אלפי לקוחות לאורך עשרות שנים. השילוב הזה מאפשר לנו להביא בשורה אמיתית לצרכני האשראי בישראל, עם פתרונות האשראי המגוונים ביותר בשוק ובתנאים תחרותיים גם ביחס למערכת הבנקאית. הדבר החשוב ביותר הוא להקשיב, להבין מה הלקוחות צריכים היום ולזהות מה הם יצטרכו בעתיד. היכולת לזהות שינוי בזמן ולהתאים לו פתרון מדויק, זה מה שמאפשר לנו לייצר ערך אמיתי ללקוחות שלנו. הגישה הזו הובילה את הפניקס גמא לבצע במשך השנים כמה מהפכות בשוק האשראי בישראל. בתחום ניקיון כרטיסי האשראי, בתחום סליקת כרטיסי האשראי ובתחום הערבויות לעסקים. כיום, קבוצת הפניקס גמא מהווה one stop shop עבור לקוחותיה ומעניקה להם מגוון פתרונות אשראי ומימון תחת קורת גג אחת. החל מפתרונות סליקה, ניקיון והתאמות כרטיסי אשראי, דרך פתרונות מימון, הלוואות וערבויות לעסקים, ליווי בנייה ומימון ליזמים, ועד הלוואות דיגיטליות לפרטיים. עם השנים, הפניקס גמא הפכה למשפחה, לבית. וה-DNA הזה בא לידי ביטוי גם באופן שבו עובדי ומנהלי החברה מעניקים שירות ללקוחות שלנו. שירות מקצועי, עתיר ניסיון, אכפתי ומסור. זו גם ההזדמנות להגיד תודה לכל הלקוחות שצועדים איתנו יחד כבר שנים, שבוחרים בנו שוב ושוב כשותפים לדרך, ושהפכנו להיות בית פיננסי עבורם. להפניקס גמא עשרות אלפי לקוחות, מחזור פעילות של 44 מיליארד שקלים בשנה, הון עצמי של יותר ממיליארד שקלים, ודירוג אשראי מהגבוהים בישראל. עבורכם עשינו כמה מהפכות בדרך, ואנחנו כבר מסתכלים על הבאות. הפניקס גמא, הבית הנכון לאשראי שלך.